הקודם ממשיכים לענות אותי עם זמזומים עוצמתיים, זמזום עוצמתי במיוחד בתוך המוח, שהשמיעה שלי נפגעת והשמיעה היא רק באופן חלקי, והם מונים ממני גם לישון. והשעה 2:11, 21 בדצמבר, לפנות בוקר יום רביעי 2022, הם עושים לי גם דקירות בגב בצד ימין למעלה, שוב ושוב התחילו. אני מתלבט, אין לי כוח פשוט לשים אותו, אין לי כוח לשים את זה, אבל כשאני שם את זה, את המגנט הזה לגב, אז אני לא מרגיש את הדקירות האלה. ובמשך איזה מעל חצי שנה הייתי צריך לשים אותו 24 שעות וגם לישון איתו, כל הזמן היו עושים לי דקירות חזקות. אז זה גם מה שהם עושים עכשיו, וזמזום עוצמתי באופן מיוחד. בתוך המוח, כמו איזה תופת, דקה אחרי דקה, שעה אחרי שעה, הם התחילו לעשות את זה משעה 10 בערב, הגבירו גם במשך כל היום, הם עשו לי זמזומים, אבל בעוצמה יחסית נמוכה, ומשעה 10 בערב הם הגבירו את זה עד עכשיו, הם עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח, כל הזמן, ככה דקה אחרי דקה. עכשיו זה נשמע הרבה זמן, אבל זה לא כזה הרבה זמן, כי רק לאחרונה הם עשו את זה במשך 3 שבועות ברציפות, אימח שמם ושם זכרם. 3 שבועות ברציפות הם עשו לי כזה זמזום כמו עכשיו, עד שישי שבת האחרון, ואז הם הפסיקו, החלישו את זה פתאום, חשבתי שהם עזבו אותי או איזה משהו, וביום ראשון עוד פעם. וזה שהם הפסיקו שישי שבת, הם לא הפסיקו לגמרי, הם רק הנמיכו את הזמזומים, הם הנמיכו אותם לרבע ממה שהיה במשך כל 3 השבועות, אפשר להגיד. ומיום ראשון ב10:30 בבוקר הם עוד פעם התחילו. זאת אומרת, התעוררתי ב10:30 שכל צד שמאל של המוח שלי מפוצץ, וזמזום כזה עוצמתי, ועד עכשיו הם עושים לי כל מיני זמזומים. מה שבאתי להגיד זה גם, זה שהם הפסיקו בשישי שבת, שהם הנמיכו את זה באופן משמעותי בשישי שבת האחרונים, זה משהו חדש. בדרך כלל הם עושים הפסקה של 4-5 שעות בלבד, פעם בשבוע או פעם בשבועיים, יותר קרוב לפעם בשבועיים מאשר פעם בשבוע, ויומיים, 2 ימים, שישי שבת, שהם עשו זמזום נמוך, זה משהו חדש. ימח שמם ושם זכרם. אז זה מה שהם עושים, זמזום עוצמתי כמו תופת בתוך המוח. אני לא מתרגש מזה, כי רק לאחרונה היה לי את זה במשך 3 שבועות, ימח שמם ושם זכרם. אבל זה זמזום ממש עוצמתי. בתוך המוח שבקושי אפשר לחשוב, ובקושי אפשר לעשות משהו, ובטח שאי אפשר להירדם ככה. אז זה מה שהם עושים. בהמשך לכל מה שסיפרתי, השעה 2:14, לפנות בוקר יום רביעי, 21 בדצמבר 2022, בהמשך לכל מה שסיפרתי עם כל הפרטים והנתונים, שיש בסרטונים הקודמים, אין לי כוח לחזור עכשיו על כל הדברים.